ילדה שלי בין סורגים עודני, דמעה ועוד דמעה זולגות ממני. בן אדם חי מת זהו גורלי, בחרות למעלה זהו עולמי. בן אדם חי מת זהו גורלי, בחרות למעלה זהו עולמי. לקחו לי את החופש ריבון העולמים, לקחו ולא החזירו אנשים רעים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם טועה שופט הוא אלוהים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם טועה שופט הוא אלוהים. אדם הולך בדרך, דרך בלי תקווה, זורם הוא עם הדרך, לאן הוא לא ידע. נופל בין צינוקות, דלת נסגרה, בחרות למעלה, אין דרך חזרה. נופל בין צינוקות, דלת נסגרה, בחרות למעלה, אין דרך חזרה. לקחו לי את החופש ריבון העולמים, לקחו ולא החזירו אנשים רעים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם טועה שופט הוא אלוהים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם טועה שופט הוא אלוהים. תכניסו אליי את האסיל בבקשה. כן המנהל, רצית אותי? אני מאוד מצטער לבשר לך בשורה מאוד רעה. מה הבשורה המנהל? מה כבר יכול להיות? הבקשה לחנינה ששלחת לא אושרה. אני מאוד מצטער. לקחו לי את החופש ריבון העולמים, לקחו ולא החזירו אנשים רעים. לקחו לי את החופש ריבון העולמים, לקחו ולא החזירו אנשים רעים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם טועה שופט הוא אלוהים. אם רק ידעתם מה הם אסירים, כל אדם טועה שופט הוא אלוהים. לקחו לי את החופש ריבון העולמים,